ערב טוב לכולם וברוכים הבאים לערב העיון שלנו אודות החשיבה הלמדנית בספר מנחת חינוך ובני דורו, ערב שנערך לערב חגיגי לכבוד היציאה המשמחת לאור של הספר משפטיך למדני, הספר של הרבנית דוקטור מיכל טיקוצ'ינסקי. אני מעוז כהנה, ואנחנו במכון עד הנה שבמכללת הרצוג, יחד עם כל מכללת הרצוג, מאוד מאוד שמחים לארח את האירוע הזה, ובאמת לחגוג את הרגע הזה שבו יוצא מחקר כל כך יסודי ועמקני ושיטתי על דמות כל כך מרכזית בחיי הרוח של העם היהודי, ומצד שני כל כך לא, שכל כך מעט פוענח סוד הקסם שלה. מעטים הספרים שגורמים לך, עם קריאתך אותם, לראות פתאום, כשאתה קם מן הספר, לראות את העולם באור אחר, שלעולם כבר לא תראה את העולם רק כפי שראית אותו קודם. והמנחת חינוך הוא אחד הספרים הנדירים הללו, אני חושב, שאני משקף לא רק את החוויה האישית שלי, אלא גם חוויה של רבבות מישראל, מאז צאתו לאור של הספר בשנת 1869 ועד היום. אז דמויות דוגמת חציו עבד וחציו בן חורין, אנדרוגינוס, טומטום, אשת אליהו, חצי כהן ואפילו חצי כהן וחצי ישראל, הפכו להיות כוכבים, דמויות מרתקות, מלאות קסם והוד, שמלאו את הנערות שלנו וגם את בגרותנו בעולם שלם של קושיות, שאלות וברורים. ומעטות הדמויות, אם אמרתי שיש ספרים שגורמים לך, שמשנים את חייך או משנים את הדרך שבה אנחנו רואים את העולם, עוד יותר מעטים הספרים שגם לא מסבירים איך הם עושים את זה ומדוע הם עושים את זה ולשם מה הם עושים את זה. ואני חושב שגם בכך בולט רבי יוסף בבד, מחבר המנחת חינוך, הרבה מעבר לספרים אחרים ידועים. בהקדמת ספרו הוא מסביר שהוא מתכוון שכל מה שיש פה זה אותם חידושים, כמו שהוא כתב שם. אני, אשר זיקני ברוך השם, הוא כתב, אשר זיקני מחדש חידושים בתורתנו הקדושה חדשים לבקרים. הוא אומר, הנה אני רק משתף אותך עם החידושים שעשיתי, ומצד שני, כפי שאמרתי, העולם המגובש והמנוסח שהוא מניח, עולם הפרדיגמות שהוא מניח על ספרות ההלכה והתלמוד, באמת יוצר עולם חדש. מול ספרות המחקר הענפה על ההשכלה, על בריסק, על החסידות, אפילו על הקבלה, על כל מיני תופעות בנות המאה ה-19, באמת העולם הלמדנות הגליצאית הזו כמעט ולא קיים, והספר של הרבנית דוקטור מיכל טיקוצ'ינסקי הוא באמת ספר מרשים, ונכנס ומפלס לעצמו דרך בתוך עולם שדורש וזועק למחקר. יש איתנו היום שלושה דוברים בערב הזה. אנחנו נתחיל עם דבריו של הרב משה ליכטנשטיין, ראש ישיבת הר עציון, שיעסוק בראייה המרחבית של המנחת חינוך. נמשיך עם דבריו של הרב פרופסור יהודה ברנדס, ראש המכללה האקדמית הרצוג, שידבר על האירורים, על הלמדנות הגליצאית, על החשיבה הפוסט-מודרנית ומשמעות קיומית, ונסיים בדברי הרב יצחק ברוך רוזנבלום, רם בישיבת ההסדר דרך חיים בגן יבנה, ועמית במכון עדנה, שידבר על ההשכלה התורנית אצל המנחת חינוך, ובעיקר אצל תלמידו ומקורבו, הרב ראובן רפפורט. נסיים ונשמע דברי סיכום מהרבנית דוקטור מיכל טיקוצ'ינסקי, ראש בית המדרש לנשים במכללת הרצוג, וכמובן מחבר את הספר היקר, שנתן לנו באמת את ההזדמנות הנפלאה הזאת לדבר ערב אחד על, על, על ספר כל כך מעניין, כל כך מרתק, כל כך אניגמטי עבור רוב מוחלט של הקוראים שלו, כל כך שובה לב וכל כך חידתי. אנחנו, כל אחת מההרצאות יהיו בנות בערך 20-25 דקות, ואנחנו, אפשר לכתוב תוך כדי שאלות בצ'אט, ובמידה ולדוברים יהיה זמן להתייחס, הם יוכלו להתייחס. אולי אם יהיה לנו, אם הזמן יישאר ברשותנו לקראת הסוף, אולי נקדיש עוד כמה דקות מצד כל הדוברים לאיזשהו סבב מרוכז של התייחסויות או תגובות.
אבל זה יהיה קצר. אני מבקש מכולם להשאיר את המיקרופונים שלהם סגורים, וסיים את הקדמתי רק בדברים היפים שכתב הרב יוסף בבד לאחד ממבקריו הראשונים. הוא כתב, אנוכי לא באתי לכונן אבנים, ובוודאי ימצא מעיין לבנות ולסתור עוד. אז ספר כזה כל כך מרשים וכל כך שיטתי שלא בא לכונן אבנים, דהיינו לסדר משנה שלמה, והוא אומר, הנה בוודאי יש לנו לבנות ולסתור, וגם אנחנו היום ממרחק השנים פותחים כאן ערב של להבין, לבנות ולסתור. אז נשמח להתחיל בדברים שלך, הרב משה, אודות הראייה המרחבית של המרחק. בבקשה.